קודם כל הייתה אתמול, יש כנראה איזושהי הבנה עם מה שרחל רייז אמרה אתמול בערב, שביום שני הקרוב תבוא אלינו קבוצה ממפוני ראש הנקרה, פה במועדון, והיו כאלה שחשבו שזה על חשבון התערוכה, ציורים שתהיה ביום שני בספרייה, שלשם כולם מוזמנים וכולם שיבואו לשם למועדון, זה רק לאנשי ראש הנקרה. אז שלא... מה? ראש הנקרה זה במועדון הזה. ראש הנקרה זה במועדון הזה, בספרייה אנחנו מוזמנים כולנו בשמחה לספרייה. דבר שני, אני אנצל את ההזדמנות שגם בשבוע הבא יש לנו מועדון סבבה מערך, זה שמנו הפורמלי, ורק שלידע אתכם, סיבוב ראשון, שאנחנו מזמינים את דפנה גזית, שדבר בתור קבנית ופסיכולוגיה של, שהייתה בצבא, על חיילים וטראומה, משהו כזה, הניסוח עוד יגיע. זהו, ועכשיו אני מזמינה בשמחה ותודה גדולה את ענבל שתדבר איתנו על הומואפתיה. אני לא נכנסת לפרטים כי היא הרבה יותר טובה ממני. בבקשה. תודה. שלום. בוקר טוב. אוקיי. קשה לי עם זה, אני אתרגל תוך כדי. אוקיי, אז אני ענבל, וכולכם יודעים מההורים שלי, אני מניחה, מי שלא יודע, שיתעדכן. ובעשור, יותר מעשור, אני בת 53, ובגיל 40 אני עשיתי הסבה מקצועית. הייתי עד אז צלמת. ועבדתי בצילום אירועים וכל מיני דברים מהסוג הזה, ואני איכשהו הזדחלה לתוכי קריאה מאוד חזקה של לעשות שינוי ולעשות את זה בתחום אחר לגמרי, שזה בתחום טיפולי. קשה להסביר מה זה הדבר הזה, אבל זה פשוט איזשהו קול פנימי שאי אפשר לסרב לו. ואיכשהו הדברים ככה הסתדרו, ואני נחשפתי להומואפתיה, והלכתי ללמוד הומואפתיה. מה זה הומואפתיה? מישהו יודע? מישהו התנסה? כן? מי אמר כן? את רוצה להגיד על זה משהו? מה שאני יודעת, שזה... טיפול בדומה למה שאת סובלת. דרך הטיפול היא מבחינה כימית, היא דומה למחלה או לנגע שיש לך. כן, זה נכון, זה נכון, אבל אני ארחיב על זה. ברור. כן, כי לא שומעת. אוקיי, אז קודם כל... שנייה, סדר היום. אם מישהו אומר משהו או שואל משהו, לתת לו את... אני לא נותנים מיקרופון, בבקשה תחזרי על מה שהבנה... אוקיי, אז רונית אמרה שקודם כל היא התנסה בטיפול הומואפתי, והיא אמרה שהרעיון הוא דומה בדומה מרפא, ואני תכף ארחיב על העיקרון הזה, כי זה בעצם העיקרון שעומד מאחורי השיטה הטיפולית הזאת. עכשיו, לפני זה אני רק אגיד, הומואפתיה היא למעשה טיפול אנרגטי, מהסיבה שהתרופות אינן מכילות מולקולות של חומר, הן מכילות את האנרגיה של החומר. והדרך להגיע לדבר הזה היא פשוט לדלל אותם לרמה שכבר אין מולקולות של חומר, ואת הדילול הזה עושים במים. ובעצם החומר שבסופו של דבר מביא את התרופה, שזה או כדורי סוכרוז קטנים, עגולים כאלה שנראים כמו סוכרזית, או טיפות, הוא למעשה רק חומר נסע של האנרגיה. אבל מה שהחומר הפעיל, אם אני יכולה לקרוא לזה ככה, הוא האנרגיה. וזה פונה לפן האנרגטי בנו, כי אנחנו, אם תאמינו או לא תאמינו, אנחנו לא רק חומר, אנחנו גם אנרגיה, ואולי אפילו הרבה יותר מחומר, ולכן כשמפעילים איזשהו כוח ריפוי בחלק האנרגטי,
הוא בהכרח משפיע על הגוף, וזה קורה כל הזמן, לא רק בתחום הריפוי, אלא גם בתחום החולי. אוקיי. יש תרופות בתחום האנרגיה? כן, יש תרופות, ואני תכף אדבר על זה. ממציא השיטה, הוא היה רופא גרמני, רופא קונבנציונלי, שהוא פשוט מאס בשיטות שהיו בזמנו, שזה היה כזת דם וכל מיני דברים מאוד אלימים שהיו מקובלים, והוא דרך הערה, אני חושבת, קיבל את את הרעיון הזה של דומה בדומה מרפא. והוא גם הבין שהרפואה הקונבנציונלית מטפלת בסימפטום ולא בשורש. בעצם ההבנה ההומאופתית אומרת שהסימפטום הוא כמו קצה הקרחון. הוא רק מראה לנו שיש בעיה, אבל הבעיה היא תמיד יותר עמוקה מהסימפטום עצמו. ולמשל, אם בעיות מופיעות על האור, זה סימן טוב, כי זה אומר שהגוף הצליח לדחוף את הבעיה למקום הכי חיצוני שלנו, שזה האור. ככל שהגוף מתבגר וכוח החיים נחלש, אז הסימפטומים הם פחות חיצוניים והם יותר פנימיים, אבל הם עדיין סימפטומים. וכדי לטפל בשורש הבעיה, צריך לעשות בירור הרבה יותר מעמיק מאשר להתאים תרופה ספציפית לסימפטום ספציפי. כי בעצם הרפואה היא סוג של דיכוי סימפטומים. כואב לי הראש, אני לוקחת כדור נגד כאב ראש, ואז עובר לי כאב ראש. אבל מה הסיבה שכואב לי הראש? ומה הסיבה שזה כל פעם חוזר על עצמו? ומה הסיבה שזה הופך באיזשהו שלב למיגרנות, שזה כבר מצב כרוני של הבעיה? ובהומאופתיה יש את היכולת לברר מה הסיבה, לתת לזה טיפול, ואולי לסיים את הסאגה הזאת, כשלא יהיה לי כבר מיגרנות ולא יהיו לי כבר כאבי ראש. עוד קצת על הנמן, ממציא השיטה, הוא נולד ב-1755, הוא למד ברפואה בווינה, וכמו שאמרתי לכם כבר, כרופא צעיר הביע אי שביעות רצונו משיטת הרפואה שהיו נהוגות בזמנו, הקזת דם, הלקאת חולי נפש לשחרור שדים וכו. זה כנראה באמת היה. אינני מאמין שכך צריך לטפל בהם, כתב ביומניו. הוא פרש מהעיסוק ברפואה והתמקד בתרגום ספרי רפואה. ב-1790 הוא נתקל בספר שעסק בטיפול במלאריה באמצעות תרופה בשם קינין. שדרך אגב יש בו בקיבוץ עצי קינין, זה עצים האלה עם הפרי העגול משונן, מאוד מאוד רעיל. אני לא יודעת מה השם השני של זה, אבל אני זוכרת בתור נערה שיש פה עצים כאלה באזור הרפת. לא עצים, שיחים. זה מין שיח עץ כזה. דטורה. דטורה, חד משמעי. עכשיו, מה שקרה, שהוא גילה שכשלוקחים מי שבא במגע עם הפרי הזה של הכינים, יש לו תופעות שנראות כמו מלאריה. כאילו, בן אדם שאין לו מלאריה, מקבל את הצמח הזה, או את הפרי הזה, והוא מגיב כאילו יש לו מלאריה. ואז הגיע לו רעיון, שאולי במינון מאוד מזערי של הצמח הזה, זה יטפל במלאריה. מפה התחיל להתהוות העיקרון של ההומאופתיה, שנקרא דומה בדומה מרפא. הומאופתיה, הפירוש של הומאו זה דומה, זה מילה ביוונית. הומאו זה דומה ופתוס זה סבל. זאת אומרת, סבל מרפא, כאילו מה שדומה לסבל ירפא את הסבל. זה קצת דומה לעיקרון שעובדים לפיו חיסונים, אבל לא לגמרי. זה כבר אמרתי. עכשיו, תראו, הרעיון שתרופה הומאופתית היא למעשה תרופה אנרגטית. עכשיו תדמיינו שמצב של בריאות אופטימלית, אם אני יכולה לצייר את זה באיור הכי פשוט שיש, זה עיגול ובאמצע נקודה. זה הבריאות האופטימלית שלנו. ברגע שיש איזשהו חולי,
יש עיגול, והנקודה זזה הצידה או מחוץ לעיגול. ככה נראה חולי. האיזון הופר. באה תרופה הומאופתית שהיא בעצם דומה לנקודה, והיא נותנת לה איזה כוח שהוא דומה לה, ואז יש בכל אחד מאיתנו, בכל גיל, איזשהו כוח חיים, שהוא תמיד שואף להיות בריא, כי ככה נוצרנו. נוצרנו כגוף שכל השאיפה שלו זה להיות בריא ולהאריך חיים. הכוח הזה מקבל את האינפורמציה שהתרופה ההומאופתית מביאה, שהיא דומה למחלה, והוא מנסה להתנגד לה. ואז ההתנגדות הזאת היא מזיזה את הנקודה עוד קצת לאמצע. לפעמים צריך לחזור על המנה הזאת כמה פעמים. זה דומה גם לתופעה שאם קר לי ואני נכנסת למים קפואים, ברגע שאני אצא מהמים יהיה לי חם. כי הגוף נותן איזושהי תגובה נגדית לתחושה של הקור, שהיא לא נעימה לו. וכולכם בטח התנסיתם בדבר כזה, שכשקר לי ואני נפגשת עם מים קרים, אחרי זה נהיה לי יותר חם. אז ככה בעצם עובדת התרופה ההומאופתית. איך הגעתי להומאופתיה? נראה לי שדיברתי. בסוף יהיו שאלות, אז אולי אני אדבר ברצף. זה לא שאלה, אבל להתייחס לכימים. כן. אבל זה לא עניין גם, לא רוצה לעצור על הכינים. אוקיי? אוקיי, אני זוכרת שבתור ילדה, ההורים שלי נדעה, שהיה להם קדחת. ואז עוד לא הכירו אותם. כן. מה אתם מתחילים? אל תתערבי, זה לא ענייני. אז היא תגיד לי. סליחה. אני עכשיו אסביר למה זה עזר להם בקדחת, אוקיי? יש לזה היגיון. אוקיי, אז הטיפול ההומאופתי מבוסס על מספר עקרונות. אז העיקרון הראשון הוא דומה בדומה מרפא, שאת זה הסברתי כרגע. ומה שזה אומר, שאם לי כואב הראש ולאמא שלי כואב הראש, לאו דווקא אותה תרופה תעזור לנו. אם אנחנו רוצים לטפל בשורש, כי הסיבה שלי כואב הראש היא לא הסיבה של אמא שלי כואב הראש. ושלא כמו אקמול, שהוא בעצם לוקח כאב ראש כמשהו נפרד מכל השאר ומדכא אותו, תרופה הומאופתית, כשהיא מטפלת בכאב ראש, היא תיקח בחשבון את האישיות של הבן אדם, את הרגישות של הבן אדם, את הדברים האחרים שממנו הוא סובל, את התנוחה שהוא ישן בלילה, את העדפות שלו באוכל, ועוד כל מיני דברים שנשמעים נורא מוזרים, אבל הם כולם חשובים. כן. אולי תתקרבי. להגביר. אוקיי, אני אתן עוד דוגמה. יש צמח שנקרא בלדונה. זה צמח שאם לוקחים אותו ככה סתם, הוא יוצר הרעלה שהתופעה שלה היא שנהיים נורא אדומים והגוף נורא נורא מתחמם, כאילו מ-0 ל-100, וזה ממש יוצר איזה סוג של בערה מבפנים, וככה בעצם זה יכול לגרום למוות. בהומאופתיה זה תרופה מספר 1 להורדת חום. אבל, ובעיקר אצל ילדים, כי אצל ילדים, בגלל שכוח החיים מאוד חזק, הכל מאוד קיצוני. יכולים להיות עם חום נורא גבוה, אבל בערנות גבוהה, וכאילו, הם לאו דווקא סמרטוטים כשיש להם חום גבוה. הם יכולים להיות בערנות, ולחיים נורא אדומות, וכשלוקחים את הבלדונה ומדללים אותו בעצם למצב שאין שם בכלל מולקולות של חומר, אפשר לטפל בו בחום, ועושים את זה אצל ילדים בהמון המון מקרים. וגם אצל מבוגרים, אבל אצל ילדים זה יותר בולט דווקא. אוקיי, עכשיו יש כמה רמות של דומה בדומה. יש רמה אקוטית ויש רמה כרונית. עכשיו, ברמה האקוטית זה יכול להיות חיידק, זה יכול להיות
זאת אומרת, הרמה האקוטית, הביטוי שלה זה שמשהו חיצוני ממני גרם לי לפגיעה. אז זה יכול להיות או מחלה אקוטית, כמו שפעת, או זה וירוס, או זה חיידק, וזה יכול להיות תאונת דרכים, וזה יכול להיות הלם, או בעלה, או שיתוק אחרי בעלה גדולה. זה יכול להיות חשיפה לקור, זה יכול להיות אוכל מקולקל. מה שמאפיין את כל המצבים האקוטיים הוא גורם חיצוני, אוקיי? דוגמה, תסתכלו על התמונה השמאלית ותגידו לי כמו מה זה נראה. הקיצה, נכון? אוקיי. זה נראה כמו הקיצה, ודרך אגב בתמונה הימנית זה קוץ, זה היד שלי וזה נכנס לי שם קוץ, ואחרי זה פה בתמונה הימנית רואים את הקוץ שיצא. עכשיו הקוץ הזה חולל דלקת, ושנראית כמו הקיצה. אז אני בגישה המואפתית מתייחסת לזה כמו הקיצה. לא כי זה הקיצה, כי זה נראה כמו הקיצה, וזה החם גם, וזה האדום. ותנחשו איזה רמדי לקחתי. דבר ראשון שעולה לכם בראש. לא. מה, הקיצה, מה הדבר הראשון שעולה בראש? חברים, דומה בדומה. דבורה. בבקשה. רגע. לקחתי את הרמדי שנקראת אפיס, שעושים אותה מדבורה. יש בהומאופתיה שלוש קבוצות עיקריות של תרופות. אחת היא מינרלים, אחת היא צמחים ואחת היא בעלי חיים. במקרה של הדבורה, שלא כמו במקרים אחרים של בעלי חיים, עושים את הרמדי מכל הדבורה. לוקחים את כל הדבורה על סך חלקיה, משרים את זה באלכוהול, ואז מתחיל הדילול, אחרי שעשו מיצוי דבורה באלכוהול, מה שעושים גם לצמחים, עושים מיצוי מהצמח, ומשם מתחיל הדילול. אז זאת הרמדי שנקראת אפיס, שהיא בעצם רמדי שעושים אותה מדבורה. לקחתי מנה אחת, הנפיחות ירדה, אבל אז הייתי צריכה משהו שהגוף ידחוף את העצם הזר הזה מתוכו. ולקחתי רמדי שקוראים לה סיליקה, שהיא סיליקה, היא עשויה מזכוכית, שבעצם היא מדמה מצב שמשהו נתקע לנו, משהו קשיח ועצם זר נתקע בגוף ויוצר זיהום. והגוף פשוט, זה היה פשוט פלא גדול. עדיין אני, כאילו, למרות שאני כל כך מאמינה בשיטה וזה, כל פעם שאני רואה את זה קורה, זה פלא גדול בעיניי. הגוף פשוט דחף את זה החוצה, הקצה של הקוץ הזה הציץ החוצה, ויכולתי למשוך אותו החוצה, וככה נגמרה הסאגה הזאת. אוקיי, נוקס וומיקה, ככה דרך אגב נראה תרופה הומאופתית, והגלובולים זה בעצם זה בעצם כדוריות סוכרוז שעליהם מטפטפים את האנרגיה של החומר שהיא שרויה באלכוהול. אז זאת רמדי שהיא גם צמח, שאם לוקחים אותו הוא יוצר תחושה של הנגאובר, של כאילו שתיתי המון אלכוהול, בחילות, עקות, תחושה מאוד לא טובה. וכשלוקחים אותה אחרי לילה של שכרות, ואני ניסיתי את זה על הבן שלי, זה עובד. עכשיו אני עוברת למקרה שהוא כבר מעבר לאקוטי. הוא יותר בתחום הכרוני, אבל אני אסביר לה איך גם פה העיקרון של דומה בדומה מרפא עבד. הגיעה נערה שהיה לה פשוט בלוטת לימפה מאוד מאוד נפוחה. המון זמן היא הגיעה אליי, אחרי שהיא הסתובבה עם הדבר הזה חצי שנה, והיא הייתה בהמון בדיקות, כולל ביופסיה, כולל אשפוזים, כולל כל מיני דברים, ונתנו לה גם כל מיני אסטרואידים, ונתנו לה באיזשהו שלב אנטיביוטיקה, כי זה גם יצר מצב של המון דלקות גרון ונזלת.
אז שוב, הדלקות גרון והנזלת היו בעצם הסימפטום של הסימפטום, שתכף אני אסביר לכם מה הסימפטום של הדבר הזה, ושום דבר לא עזר. היא פשוט כל הזמן נשארה עם הדבר הזה, והיא נערה בת 16, שמעבר לאי נוחות הפיזית, גם מבחינת הנראות, היה לה מאוד קשה עם זה. וכמו שתמיד זה כמעט קורה, והלוואי וזה ישתנה, הם הגיעו אליי בגלל שהם היו מיואשים. והלוואי וזה לא, והלוואי והיו מגיעים כתור קו ראשון, כן? ואז הייתה לי שיחה עם, עם הנערה הזאת ועם אמא שלה, באיזשהו שלב היא ביקשה שאמא שלה תצא, והיא סיפרה לי שההורים שלה בהליך גירושים כבר המון זמן, והיא... הם נורא, נורא קשה להם לשניהם, והיא פשוט מפחדת להביע את הקושי שלה, כי גם ככה קשה להם, והיא לא רוצה להכביד עליהם, אז היא, לא רק שהיא לא מביעה את הקושי שלה, היא גם מגויסת לעזור להורים שלה למצוא דירה ולהתארגן על החיים החדשים שלהם. בקיצור, כל מיני דברים שילדים כנראה לא אמורים לעשות. ו... מה שאני הבנתי בעצם מאחורי המילים, שהיא פשוט לא מבטאה את עצמה. שיש לה המון, המון כעס, המון עצב, המון רגשות שהיא לא מבטאה את עצמה, והכל נתקע שם בגרון. וזה היה הקו שהחלטתי לקחת בהחלטה שלי לגבי הרמדי שהיא תקבל. ובעצם נתתי לרמדי שנקראת סטפיסגריה, שזה גם רמדי מצמח, והמאפיין העיקרי של הרמדי הזאת זה רגשות מודחקים. והיא לקחה מנה אחת, וזה הצמח של התרופה. ודרך אגב, כל רמדי יש לה שימוש גם בכרוני וגם באקוטי. מה שקרה אחרי הפגישה הזאת, היא קודם כל איך שהיא יצאה ממני ובעצם העניין דובר, היא הרשתה לעצמה כבר לפרוק המון בכי, זה האמא סיפרה לי, ואז היא לקחה את הרמדי בנטילה יומית במשך, אני חושב, כתוב פה 3 שבועות, משהו כזה, לדעתי זה היה קצת פחות, וזה פשוט עבר כלא היה. עכשיו, מעבר לנפיחות הזאת שירדה, גם כל הסימפטומים הנלווים של נזלות ודלקות גרון, גם הם עברו. והיא כאילו חזרה לבריאות, לבריאות שלמה, ואחרי זה שנה, האמא אמרה לי שהיא נסעה עם הילדה, נסעה עם האבא לאיזה טיול בחול. לא יודעת מה קרה שם, זה הכניס אותה כנראה לאיזשהו סטרס, ושוב התחילו, אבל זה הפעם התחיל רק מנזלות ודלקות גרון. אמרתי לה, אוקיי, יש לכם את הרמדי עדיין, שמרו אותה, כי רמדי אפשר לשמור המון המון זמן, אם לא שומרים אותה ליד טלפון, כי זו תרופה שהדבר היחיד שהורס אותה בעצם, זה קרינה סלולרית. או קרינה. קרינה של מיקרוגל. כל השאר זה הדבר הכי עמיד בעולם, אין לזה פג תוקף. בגלל שאנחנו מדברים על אנרגיה, אז אנרגיה אחרת תהרוס אותה, ולא חומר. בקיצור, אמרתי לאמא שתיתן עוד מנה, היא נתנה לה עוד מנה, והכל נעצר. ועכשיו, בעצם מעבר לריפוי המקומי שקרה בזמן שזה, אני בעצם החזרתי לילדה הזאת איזה תחושה של ריבונות על הבריאות שלה ועל איזה שליטה נכונה על מה שקורה לה, איזושהי הבנה, כי ברגע שמבינים את העומק של הדברים ולא רק יש לי נזלת, כואב לי הראש, למה, מה קרה שאני צריך, שקיבלתי את זה, מה עשיתי, למה אני, או מקום קורבני, אם הופכים את המקום הזה למקום של הבנה, מקבלים כוח ושליטה. וזה הערך המוסף של הטיפול. עכשיו, בגלל מה שאמרתי עכשיו, אני, בעצם הריפוי מתחיל כבר בפגישה, כי בפגישה זה לא רק איזשהו תשאול סימפטומטי של מה כואב לך, איפה, איך ואיך זה מרגיש,
אלא זה גם מה קרה ביום שזה התחיל. מה קרה סביב הזמן שזה התחיל. האם היה איזה משבר בחיים. הסיפור של החיים והחוויה היא לא פחות חשובה מהסימפטומים. בשביל להבין לעומק איך אפשר לרפא ואיך אפשר לעזור. כן, לא משנה. עוד סיפור, את זה רואים? גם נערה שהגיעה עם איזושהי אקזמה שלא עברה לה המון המון זמן וכמו כמעט, לא כולם, אבל כמעט כל המטופלים, היא גם הגיעה אליי כמפלט אחרון, בייאוש מוחלט. ואז היא סיפרה לי רגע, אני כבר לא כך זוכרת מה היא סיפרה לי, אז כתבתי את זה. אוקיי, אז מה שעלה מאוד מאוד חזק במפגש, ותחשבו כאילו על הקשר בין חוסר גבולות בכל מיני תחומים בחיים לבין האור. האור הוא למעשה הגבול שלנו בין החלקים הפנימיים שלנו לחוץ. והרבה פעמים בעיות אור הן קשורות לחוסר גבולות. משהו בגבול הזה נפרץ. הרי האור תמיד במצב של בריאות, הוא בעצם מגן עלינו מחדירה גם של חיידקים, גם של בקטריות, והוא סוג של מה שעוטף אותנו. וברגע שמשהו שם נפרץ, גם ברמה הרגשית, אז הוא מבטא את זה באור. עכשיו, אני זיהיתי מתוך השיחה עם הנערה הזאת חוסר גבולות. גם היא הייתה מאוד שמנה, אז יש פה גם חוסר גבולות באכילה. המערכת יחסים עם ההורים והאימא ישבה לידה, אני הרבה פעמים רואה את הדינמיקה ואני רואה משהו גם שם, לפעמים לא, אבל במקרה הזה כן. ראיתי גם איזשהו חוסר גבולות בתקשורת עם האימא. והסיפור היה כולו כאילו, אם אני צריכה לשמוע את המוזיקה שמתנגנת מאחורי המילים, היא כולה דיברה חוסר גבולות בכל תחום בחיים שלה. והרמז שנתתי לה זה פוספורו, זה זרחן, זה מהקבוצה של המינרלים. תחשבו על זרחן, זה בעצם גז, תחשבו איך הוא מתפשט והוא חסר גבולות. אבל הוא גם נורא נחמד כזה, יש לו משהו כזה סימפטי כזה לפוספור, זה לא כמו אם תחשבו על סוג גז אחר שהוא רעיל. וככה גם הבן אדם, הוא חסר גבולות, אבל זה אנשים נורא מתוקים, הם נורא, מה שנקרא, ידידותיים לסביבה, יש בהם המון מקום של ריצוי. נורא רוצים לרצות כל הזמן, שזה גם ראיתי אצלה. והגירוי הזה עבר, זה החזיק כמה חודשים, ואז שוב היה איזה לחץ נפשי, שזה תמיד טריגר, אפרופו החיבור בין החלק האנרגטי שלנו לחלק הגופני, לחץ נפשי זה משהו שמתבטא בחלק האנרגטי, לא בחלק הגופני. אבל הוא מראה את עצמו בחלק הגופני. בשביל לתת לנו סימן שאנחנו צריכים לבדוק משהו יותר לעומק. אז היה שם עוד איזה לחץ, היא קיבלה עוד מנה, ושוב העניין הזה של החיבור בין כאילו ההבנה שנתתי לה בעצם לעשות בעצמה את החיבור למצב הרגשי, לסימפטום הפיזי, שזה עוד פעם לתת לבן אדם כוח ושליטה. עכשיו, בהומאופתיה יש חשיבות רבה בתזמון של לקיחת התרופה, הרבה יותר מאשר בכמות. זאת אומרת, שאם נאמר זה מגיע בטיובה כזאת ואני אקבל את זה ואני אשפוך את כל הטיובה לפה בבת אחת, זה כאילו לקחתי כדור אחד, אין שום משמעות לכמות הכדורים. אבל אם אני אקח כדור אחד בבוקר וכדור אחד בערב, כאילו לקחתי שתי מנות. כי ככה זה עובד, אני לא אכנס לזה עכשיו, אבל זה פשוט
אני אומרת את זה כי פעם שהייתי בסטאז' הייתה מטופלת שקיבלה טיובה כזאת, שיש בטיובה כזאת בערך 70 כדורים, והיא הבינה שאיך שהיא מקבלת את זה היא שופכת את הכל לפה ובזה זה נגמר. ואז שהיא הבינה שלא, נורא נורא נלחצה ו... ובעצם לא קרה כלום, היא כאילו, חוץ מזה שהיא קיבלה אולי כמות של סוכר מוגזמת, אבל מבחינת התרופה לא קרה כלום. אז, אז אני אומרת את זה גם כי זה טיפול מאוד חסכוני, כי הרבה פעמים טיובה אחת שעולה סביב 50 שקלים, יכולה להספיק להמון המון זמן, וזה לא תרופה שצריך לחדש אותה כל הזמן, וזה טיפול מאוד יעיל וחסכוני גם ברמה הכלכלית. סיפור על טיפול באקנה. נער בן 17, היום, היה מת שהיום הוא כבר בן 20, והוא עדיין נקי לגמרי מאקנה, והוא קיבל ממני תרופה שנקראת פולסטילה, שזה קלנית. קלנית אדומה כזאת, זה הרמדי. הרמדי הזאת היא ברמה אקוטית, נותנים אותה לדלקות אוזניים. יש לה זיקה לדלקות בכל מיני רמות, גם רמות עמוקות וגם רמות חיצוניות. אבל אני התאמתי לו, גם כי היא מתאימה לטיפול באקנה, כי אקנה זה סוג של דלקת, אבל נתתי לו את התרופה הזאת כי מה שמאוד היה לי חזק במפגש איתו זה שהוא מרגיש שהוא לבד בעולם, זאת אומרת שהוא נטוש. אני מכירה את המשפחה שלו ואני יודעת שהוא ילד מאוד מאוד אהוב והוא הדבר האחרון מלהיות נטוש, אבל החוויה הפנימית שלו הייתה שהוא נטוש ושלא מבינים אותו. ושהוא מרגיש שיש לו המון ידע פנימי שהוא לא יכול לבטא אותו כי הוא... כי זה לא מקובל במשפחה שלו והוא יוצא כמוזר ו... וכל הדבר הזה גרם לו להרגיש מאוד מאוד בודד ו... ו... ונטוש ולבד ו... ואז אני קוראת על כל רמדי שאני עולה לי בראש, ודרך אגב אני תכף אסביר שאני בכלל לא עובדת עם הראש, יש לי תוכנה שאני מכניסה לתוכה סימפטומים, סימפטומים מאוד גופניים, והיא נותנת לי רעיונות לרמדי שיכולות להתאים. עכשיו, ואז מתחילה בעצם העבודה הקשה שלי, כי אני קוראת על כל רמדי ואני רואה אם גם לאישיות זה מתאים, כי אם זה רק לסימפטומים זה לא עוזר לי, זה כמו לקחת סטרואידים בעצם. אבל אם אני רואה שהרמדי הזאת היא גם מתאימה לסימפטומים הפיזיים וגם מתאימה למבנה האישיות של הבן אדם, אז אני בוחרת אותה. ו... ובמקרה שלו, התוכנה הציעה לי, המון, יש המון רמדיז שיכולות להתאים לאקנה. אבל יש רק רמדי אחת שהשילוב שלה זה גם אקנה, וגם תחושה של בודד בעולם ושאף אחד לא מבין אותי. ובנוסף לזה יש שם גם איזה תסביך גדלות. הוא שם בוואטסאפ שלו תמונה שהוא כאילו מחופש לישו. בגלל ש... אז גם לזה אני שמה לב, כאילו, כי אי אפשר לא, זה כל כך, יש לזה המון משמעות, זה לא סתם תמונה, זה תמונה עם אמרה. אז בתוך הרמדי הזאת יש גם עניינים כאלה מאוד של דת, של מאוד מחוברים לדת בקטע כזה, כן, כזה, משהו משיחי כזה, לא יודע. עכשיו, מעבר לזה שהאקנה, היום כבר אין לו תמונה של ישו, יש לו תמונה של עצמו כמו שהוא, וזה גם אומר לי שזה בריאות, כי הוא יצא קצת מהדילוזיה הזאת, הוא מתחבר למציאות. זה גם חלק מהעניין. אוקיי, אז זה, אני, יבלות ויראליות, אני משייכת לתחום אקוטי, כי הגורם הוא תמיד חיצוני. זה משהו שנחשפים אליו, נדבקים, לא כולם נדבקים, צריך איזושהי רגישות כדי להידבק, כי העובדה היא שלמשל היבלות הוויראליות של הילדים,
הם כולם נחשפים אליהם, כי זה דבר מדבק, מספיק שיש לאחד בכיתה והם כולם נחשפים, ובריכות שחייה נחשפים לזה. והעובדה היא שלא לכולם יש. אז צריך שם איזושהי רגישות בשביל שזה באמת יקרה. אז יש לי טיפול מאוד מאוד יעיל, להבדיל ממה של הרפואה יש להציע, שזה שריפה, חניקה, כל מיני התערבויות אלימות כאלה. במקרה שלי, זה פשוט כדורים שלוקחים אותם לתקופה יחסית ארוכה, זה בדרך כלל 3 חודשים, היבלות הופכות לפצע, הפצע מתייבש ונופל, ואתם יכולים לראות בתמונה של הילד, של הטוסיק שלו, כמה הוא חלק היום, וזה עד היום, דרך אגב, זה כבר היה לפני איזה 2 הטיפול הזה. עוד משהו שרואים בצד ימין, זה גבר שכמו כל האנשים המבוגרים מגיע אליי במוצא האחרון, אחרי שאיזה 4 פעמים חתכו לו את היבלות מהאצבעות, באיזו שיטה של צריבה, עד שלא היה לו בשתי אצבעות, לא הייתה לו טביעת אצבע. עד כדי כך. כי זה ממש עשה שם קביעה. אבל מעבר לזה שהוא איבד את הטביעת אצבע שלו, גם זה לא עבר. והבן אדם, איש עסקים, לוחץ את הידיים, זה ממש מפריע לו. ומה שקרה, שהתפתחה במקום הזה פטריה, כי הרבה פעמים ברקמה שמתעסקים איתה יותר מדי, מתפתחת פטריה. מקום שמשתפשף הרבה, מתפתחת בו פטריה. ופשוט התעסקו לו יותר מדי עם הדבר הזה, התפתחה שם פטריה. פטריה זה כבר, בעצם צריך להסתכל על זה אחרת, זה טפיל מסוג אחר. ונתתי לו טיפול לפטריה במקום הזה, וזה גם, זה עבר בצורה מושלמת. עד כדי כך שאשתו הגיעה אליי אחר כך. עוד התמחות שלי זה שלווקת חוגרת. שלא תכננתי, אבל איכשהו יצא שטיפלתי בעוד מישהו ועוד מישהו ועוד מישהו ועוד מישהו ועוד מישהו ונהייתי מומחית. אז אפילו בטיפול הזה, שהוא לכאורה אפשר לתת טיפול גנרי לשלווקת חוגרת, כי הסימפטומים הם באמת מאוד דומים, כולם נורא סובלים. מה שמשנה זה האופן שבו הבן אדם מתמודד עם הסבל. ויש משהו דווקא במחלה הזאת שהוא יכול להיות גם סוג של הזדמנות לחקירה עצמית, כי אצל אנשים מבוגרים, דווקא טיפלתי באנשים צעירים שזה עבר תוך שבוע, אבל אצל אנשים מבוגרים זה סיפור בדרך כלל ארוך יותר. ומה שקורה שם זה שנוצר הרבה מאוד זמן של כאב, כאב גופני. זה יכול לקחת אפילו חודש, חודשיים ויותר. ובתוך כאב גופני קורים הרבה דברים, כאילו כל האמת יוצאת של מי אני ומה היכולות שלי ואיך אני מתמודד. והרבה פעמים למקום הזה אני מתאימה רמדי. כי בתור מי שאני סוג של בלשית לחפש את החוויה העמוקה ביותר של הבן אדם, בתוך מצב כזה יותר קל לראות אותה. ולכן הטיפול הזה יש לו ערך מוסף גם מעבר לזה שהוא מרפא את המחלה ואת הכאב ואת הסבל הזה, הוא גם נותן הרבה פעמים קפיצה. אני יכולה לקרוא לזה קפיצה רוחנית, אבל יש איזה סוג של הבנה יותר עמוקה של מי אני ומה אני. וזה מה שאני יודעת לעשות. אז בריאות זה עבודה יומיומית. מחלה זו הזדמנות לחקירה עצמית. ומחלה זה מה חל עליי. זאת אומרת, אפשר לשאול את השאלה הזאת. ואפשר גם, אם מוכנים להסתכל לזה בשתי עיניים פקוחות, בלי פחד, אז יוצאים ממש נזכרים. זהו. שאלות. מה קשור לאלרגיות? אלרגיות זה ביניהם. כל התופעות שדיברת עליהן, זה אלרגיה. רגע, מה השאלה? כן, מה השאלה? מה
האלרגיות, זה קשור לנושא שדיבר? כן, אז שמריהו שאל על אלרגיות. אלרגיות זה מאוד מאוד קשור לנושא הרגשי דווקא, כי מעבר לזה שיש לי רגישות ל, לא יודעת, לגלוטן או למוצרי חלב, הרגישות הזאת יושבת על איזה, חוויה שאני מסתובבת איתה בעולם. עכשיו, רגישות לדברים מסוג אלרגיה היא גם נוצרת מזה שבילדות יותר מדי מגוננים על הילד ולא חושפים אותו להרבה דברים, ואז הוא בעצם, הגוף לא מכיר אותם, ואם אני מדברת על איך שחיסון עובד, הרי נותנים לגוף איזושהי אינפורמציה שיכיר, נאמר, את הווירוס הזה או המשהו הזה, כדי שאחר כך הוא ידע, הוא ייצר נוגדנים עליו, ידע להתמודד איתו. אותו דבר, אם אנחנו מגינים על תינוק יותר מדי, לא להתלכלך, לא לאכול חול, לא לגעת בזה, לא לגעת בזה, הוא לא מייצר נוגדנים לשום דבר, ובשלבים מבוגרים יותר הוא יכול להיות אלרגי לדברים, זאת אומרת להגיב בדלקת. מה זה אלרגיה? זה שהגוף מגיב בדלקתיות לאיזה חומר שהוא נחשף אליו. רגע. אז לא סיימתי לענות. והטיפול שלי על ידי תישול לוקח בחשבון גם את הסימפטומים של האלרגיה החיצונית הזאת וגם את המקור שלה, עד כמה שאני מצליחה לגלות אותו. אז יש גישה לאלרגיות ויש טיפול לאלרגיות. כן, שוש. אני רוצה לשאול כמה דברים, אבל שתי שאלות קצרות ואחת קצת יותר. א', ועל החינין מה שאמרתי קודם, שאם אני מדברת על כשאני הייתי ילדה, וההורים שלי חלו בקדחת, במלאריה, סליחה. כן. וקיבלו חינין, ואז עוד לא ידעו מה זה הומאופתיה. כן. זאת שאלה ראשונה. שאלה שנייה זה, רמדי זה שם כולל לכל התרופות, אני מבינה. כן. והשאלה השלישית, היותר רצינית בעיניי, שבעצם הרפואה הקונבנציונלית לפי זה מיותרת. אם יש לי בעיה כלשהי, לגשת ישר להומאופתיה. אני קטונתי מלהגיד שהרפואה הקונבנציונלית מיותרת, היא מצילה המון אנשים. אבל מה שכן, אם נגיע לעולם מתוקן, כמו שאני רואה אותו, ששתי הרפואות האלה ישתפו פעולה, אז אנחנו נהיה במקום אחר לגמרי. כיום הרפואה הקונבנציונלית היא מושפעת גם מחברות תרופות, שהאינטרסים שלהם הם לאו דווקא בריאות, הם יותר לשמור עלינו חולים, אני חושבת. ולכן היא לא אובייקטיבית, זה לא נקי, אבל אין לי ספק שהיא מצילה המון אנשים במקור שלה. כן. זה נשמע כאילו שיש, אמור להיות, שיתוף פעולה בין הפסיכולוג ובינך. כי המון, לפי מה שאת מספרת, יש בעיות נפשיות. נכון. שהן גורמות לתופעה, לסימפטומים. זאת אומרת, אם הוא היה הולך לפסיכולוג, טוב, והיה מוצא את הבעיה שהייתה נגיד לנערה הזאת, אולי זה גם היה עוזר. אני, התשובה שלי למה ש... איך קוראים לך? שושי. היא אמרה שזה נשמע כאילו אני צריכה, כאילו פסיכולוג צריך לעשות את האבחון ואני צריכה להתאים את התרופה, נכון? כן, עוד טיפול. אוקיי, אז אני חולקת עלייך. מהסיבה שאני לא פסיכולוגית, אז יכול להיות שאני לא אומרת דברים נכונים, אבל מה שאני מחפשת זה לאו דווקא ברובד הרגשי, זה יותר ברובד החווייתי של הבן אדם, מה החוויה שלי בחיים, וזה משהו שאני לא צריכה פסיכולוג שיגיד לי מה אני רואה, כי את זה אני מחפשת ועל זה אני מתאמנת ואת זה למדתי, לחפש את החוויה או להבין יחד עם הבן אדם, את החוויה העמוקה, חוויה שהוא חי מתוכה. וברגע שמבינים חוויה ומבינים איך החוויה הזאת יכולה ליצור חולי, אפשר ומקבלים גם מוטיבציה לשנות את החוויה הזאת. והרגשות, הרובד של הרגשות פחות חשוב לי להבין אותו. אני מבינה אותו הרבה פעמים,
דרך הסיפור, כי אני חייבת את הסיפור בשביל להגיע לחוויה, אבל זה פחות התחום שאני מתעסקת איתו עם הבן אדם. אז אולי זה מייתר את הפסיכולוג. שוב, אני לא אגיד לדבר כזה, את יכולה עכשיו מה שאת רוצה, אבל... אני חושבת שיש אנשים שהצורך שלהם הוא דווקא לדבר על הרגשות. אני יכולה? כן. את אמרת על שלווקת חוגרת. כן. שאלה שלי, מה מאוד ממליצים חיסון לשלווקת חוגרת? מה דעתך? אני לא אומרת את דעתי על חיסונים. זה משתמע שלא. יכול להיות, אבל זה לא משנה מה דעתי. היא שאלה מה דעתי על חיסון לשלווקת חוגרת, ואני אומרת שעל חיסונים אני לא אומרת את דעתי, וזה לא התפקיד שלי. אז... שלומית. בעצם אני רואה שהשאלות שלי זה שאלות טכניות. אוקיי. אני רוצה לדעת, אני סקרנית לדעת, איך יובעים איזה צמח? אחר כך אני לא מבינה בדיוק איך נשארת אנרגיה בלי להישאר משהו מהצמח? וגם לשאול אם תמיד זה מצליח. אוקיי. בגדול, אני רק רוצה להגיד שאני מאוד מאמינה, את לא סתם בת של רחל, בכל מיני דברים של מה שקורה לבן אדם מסביב, כן? ולא במחלה הזאת או אחרת. כן. אלא איך זה בא. אבל פה, איך יודעים את התרופות להשתמש בהם? אוקיי, אז השאלה הראשונה זה איך יודעים איזה צמח. זאת אומרת, איך יודעים באיזה תרופה להשתמש. אז קודם כל קיימות כיום כ-10,000 תרופות הומאופתיות, וזה כל יום גדל. עכשיו, יכול בן אדם לקום בבוקר להחליט שהוא עושה רמדי מ... לא יודעת, מקרינה סלולרית, שדרך אגב יש רמדי מקרינה סלולרית. אין לי מושג מה, מבחינת טכנית, איך הם עשו את זה, אבל כיום יש רמדי כזאת. עכשיו, איך מייצרים רמדי? מייצרים אותה, ואז עושים מה שנקרא פרובינג, נותנים אותה ל-20 איש. והאנשים האלה מתעדים, נותנים להם חצי, לחצי מהאנשים רמדי ולחצי מהאנשים פלסבו, ואנשים מתעדים מה הם חווים, מה הם חלמו, מה הם הרגישו, מה קרה להם בגוף הזה, וככה יוצרים פרופיל של תרופה. ויש ספר שכשאני למדתי הוא היה משהו יותר רבה מהתנך, שזה נקרא מטריה מדיקה, ששם כתוב על כל תרופה בכל הרמות שלה, כאילו זה גם מחולק לפי חלקי גוף, מה האפיניטי לכל חלק גוף, וגם ברמה הרגשית. זה משהו שהנמן התחיל אותו, ממציא, אבל זה בגלל שכל הזמן נוספות תרופות, אז כל פעם יש מהדורות חדשות, והיום הם בתוכנת מחשב, שאיתה אני עובדת, והתוכנה הזאת כל הזמן מתעדכנת. וזה עובד, כמו שהסברתי, איך אני יודעת מאיזה תרופות לחפש, מעבר לידע שכבר צברתי, אני מכניסה סימפטומים, למשל כאב ראש בצד ימין. או מזיע בראש כשהוא ישן, או אברז'ן לחלב, כאילו יש, הוא לא, כאילו הגוף לא סביל לחלב. כל מיני סימפטומים שיש להם ביטויים מאוד קצרים, ואז זה נותן לי איזה מבחר של תרופות שיכולות להתאים, ובגלל התשאול שאני עושה לבן אדם וההיכרות שלה, אני בסופו של דבר בוחרת את התרופה לפי ההתאמה לאישיות שאני הבנתי שראיתי מולי, או לחוויה של הבן אדם הזה. את יודעת שלפני 40... רגע, אבל לא עניתי לך על עוד כל השאלות. בכוונה אני רוצה להוסיף. כן. לפני 40 שנה בערך, הסתובבו פעם שהילדים שלנו היו קטנים, היה נורא אין... לנסוע להומופת, שתמיד צחקנו שהוא נותן תרופה ללא תרופה, ובאמת הרבה פעמים זה לא הצליח. אוקיי. אז קודם כל, זה יכול לא להצליח, וגם עם תרופות זה הרבה פעמים לא מצליח, כי גם אם הסימפטום עובר ואחרי זה הוא חוזר בעוצמה חזקה יותר, זה לא הצלחה בעיניי.
אבל אז זה יכול לא להצליח, זה תלוי בדיוק, זה תלוי בדיוק וזה תלוי בעוד גורם, בזה שהבן אדם מבין שזה לא שהוא בא כמו, לא יודעת, גוש בשר מקבל תרופה וחוזר לחיים, אלא שהוא צריך להיות שותף פעיל בתהליך. כי תהליך של ריפוי זה לא רק לקחת תרופות, זה גם מה אתה אוכל ואיזה פעילות גופנית אתה עושה, זה לא קשור רק לתרופה. אז זה יכול להיות שלפעמים זה לא מצליח, בהרבה מהמקרים זה כן מצליח, אני חייבת להגיד. כי בסופו של דבר אנשים שמגיעים למאופת, הם כבר מגיעים עם איזה מוכנות נפשית למשהו אחר, למשהו שהם לא מכירים, למשהו שהם כבר מוכנים לעשות הכל בשביל שזה יעזור. ושאתה נמצא במצב כזה, הסיכויים לריפוי הם יותר גבוהים. והשאלה השלישית הייתה איך נשארת אנרגיה אחרי שכבר אין חומר, נכון? אז הסיפור הרוחני על הדבר הזה הוא שבראשית היו כל כוחות הריפוי, ולאט לאט הם ירדו ונטמעו בכל מיני חומרים על האדמה, כמו אבנים, כמו בעלי חיים, כמו צמחים. ותהליך הדילול שנעשה עם, בעצם אני לוקחת את הפרח, משרה אותו באלכוהול, ואז אני לוקחת טיפה אחת מהאלכוהול, מדללת עם 100 טיפות מים, ואז אני לוקחת מהדילול ומנערת גם, זה לא רק דילול, זה גם ניעור, ואז אני לוקחת מהדבר הזה טיפה אחת ועם עוד 100 טיפות מים, וככה אני עולה, וככל שאני עולה יותר, אני בעצם מתקרבת יותר למקור. ולכן הפוטנס המקובל, זאת אומרת החוזק מסומן ב-CH, ככל שה-CH נמוך יותר, זה יותר קרוב לחומר, אז יותר משתמשים בזה בבעיות של החומר. ככל שה-CH גבוה יותר, זה יותר קרוב למקור האנרגטי של הכוח הזה, ואז זה יותר לבעיות רגשיות. זאת התשובה שלי לזה. עכשיו, אפשר להאמין בזה, אפשר לא להאמין בזה, אפשר לחשוב שזה שטויות, אבל אי אפשר לחלוק על העובדה שזה עובד. ויש לי הרבה הוכחות לזה, ולא רק לי, שמונו מאופטים, וזה פשוט עובד. רגע, דליה? לא, רוני ביקשה לפעמים. יש לי שאלה, איפה את עובדת? אם יש לך קליניקה, ובית, למה שלא תהיי גם בהרמוניה? ישר מספר טלפון. קודם כל, אני רציתי להיות בהרמוניה, זה לא הסתדר. אבל אני גרה בהוד השרון ויש לי קליניקה בהוד השרון. ואני עובדת גם בזום. מאז הקורונה זה נהיה מאוד מקובל, אז אני עובדת גם בזום. כן, זה אני לא עושה בזה. זה שיחות, הן צריכות להיות יחסית מאוד ארוכות, אם את... זה שיחות מאוד ארוכות, כן. זה לוקח, השיחה הראשונית היא לוקחת בערך שעה וחצי. אם זה עם ילדים קטנים, אז לרוב אני צריכה לראות את הילד, כי אני גם רואה דברים על הילד, אבל הרבה פעמים השיחה היא קצרה עם הילד, ואז היא נמשכת בטלפון עם האמא. די קשה להגיע לה, כאילו, מהשיחות האלה. זה באמת יכול להיות משהו מאוד ארוכות. כן, למרות ש... לתפוס את מה שאת מחפשת, כאילו. נכון. בוא נאמר, עם ילדים זה הרבה פחות מורכב. מבוגרים זה מסובך ומורכב יותר. צברו יותר שנים. כן. בלי, את שם פה לרגע... שקף מהמם, מתמונה שלך עם שאלה איך הגעתי לזה. אבל מהר עברת? ולא דיברתי על זה. אז בואי דיברתי על זה. אוקיי, אז אני הייתי צלמת המון המון שנים. והיו לי בעצם כמה מפגשים עם הומואפתיה במהלך. בגיל 30, אני מאוד סבלתי מאקנה. עד גיל יחסית די מבוגר. ובגיל הזה 33, או לא, לפני, 30 אולי, אימא שלי, אולי לפני אפילו, לפני,
אמא שלי לקחה אותי להומאופת שהוא מאוד מפורסם, קוראים לו דוקטור חיים רוזנטל, אני לא יודעת אם מישהו מכיר, שאחרי זה גם אני הייתי מזכירה שלו כשהייתי סטודנטית, אבל הוא נתן לי איזה טיפול, שכנראה היה מאוד מתאים לי, כי אני, כמה שהייתי כאילו מחוצ'קנת לפני, נהייתי כאילו ממש משהו, כולי התכסיתי, זה היה פשוט מזעזע מה שקרה שם. וכולם מאוד נבהלו, ואני כמובן לא חזרתי אליו, ולא זה ולא זה, לאט לאט זה עבר, ולקחתי עוד איזה טיפול רועקותן, כי כבר... קיצור, היום אם הייתי מטופלת בזה, הייתי מבינה מה קרה שם, הייתה שם החמרה, שהיא דווקא הרבה פעמים סימן טוב, היא סימן שהרמד היא מתאימה. לא שזה צריך להיות, בטח לא עם בעיות אור, אבל זה מה שקרה שם. ודרך אגב, כשהייתי מזכירה שלו, נורא רציתי לראות מה הוא נתן לי, ובגלל שהייתי אצלו כל כך מזמן, אז זה לא היה ממוחשב, ובקיצר לא מצאתי, אני עד היום לא יודעת מה הוא נתן לי, אני רק חושדת. ואז בגיל 36 או 7, חברה המליצה לי על... גם על מישהי שהיא אז קרתה לעצמה הומאופתית, היום היא כבר לא קוראת לעצמה ככה, והיא עד היום נמצאת בחיים שלי, שהיא... הייתי באיזה מצב נפשי, הייתי, הרגשתי שאני לא עושה את מה שאני אמורה לעשות בעולם. כאילו הצילום לא סיפק אותי, זה היה עבודה נורא קשה, זה לא, שום דבר לא... לא נתן לי את התחושה שאני בייעוד שלי. ואז הפנתה אותי חברה לבחורה הזו שקוראים לה יהודית אמרה, והתחלתי אצלה איזשהו תהליך, ותוך בערך 3 שנים הבנתי שמה שאני רוצה זה ללמוד הומאופתיה, ואני רוצה לטפל בשיטה שלה. וכי היא גם במקור הומאופתית, היא גם היה לה בית מרקחת הומאופתי בתל אביב, ובעצם הייתי מטופלת אצלה, ואמרתי, אני רוצה לעשות את מה שהיא עושה, אני מאוד התחברתי לזה, שזו שיטה מאוד, מאוד תהליכית, שהיא פשוט נותנת לבן אדם המון כלים לעבוד עם עצמו. ואני הבנתי שזה הסוד. לא לרפא את הבן אדם ושהוא יהיה תלוי בי כל החיים, אלא לתת לבן אדם את הכלים שירפא את עצמו. ואז הלכתי ולמדתי 4 שנים הומאופתיה בתל אביב, ומיד אחרי הלימודים התחלתי לעבוד בקופת חולים מכבי, ועבדתי כמעט 4 שנים במרפאה במודיעין. וכשפרצה הקורונה אז עזבתי אותם. ומאז אני עצמאית, ויש לי קליניקה מאחורי הבית, בבית שלי בהוד השרון. חוץ מזה, אני יומיים בשבוע עובדת במעבדה הומאופתית, אז אני יודעת לכן מאוד טוב כמה תרופות יש וכמה מצטרפות כל פעם, ואיך עושים אותם ואיך מכינים אותם, ואני יודעת ממש לעומק את כל התחום הזה. וזהו. אני נורא בא לי להגיד לך משהו, קודם כל ההרצאה שלך מרתקת, מרתקת. מה שאני... רגע, תורי לי כולך. תחזור לזה. אני אחזור. היא לא תחזור, כי אני אגיד לה דברים טובים, היא לא תחזור. אני אבוא לך, שנייה, אני אגיד את זה רגע. כי אני ממש רוצה, קודם כל, אני רוצה לגעת בך. זה לא עובד, זה לא עובד. לא, מה שאני רוצה להגיד, מה שאני, הרצאה נורא מרתקת, אבל אני יכולה להגיד למה שאני מאוד הקשבתי, שזה מאוד מאוד תפס אותי, זה האיכויות הטיפוליות שלך. מעבר להמון ידע של התרופות והכל, אבל האיכויות ה... היכולת הזאת היא הבין אישית, הרגשית, התוך אישית. אני חושבת שזה מה שעושה אותך להומאופתית כל כך ללא ספק, בלי שאני הייתי אצלך, למשעת כל כך מוצלחת ויפהפייה. תודה.
תודה, הברכת אותי. עכשיו אני אחזור. אוקיי, יש לעוד מישהו שאלה? יש עוד שאלות? יש. הנה, עוזי. עוזי. השאלה היא לא קנטרנית, אבל היא שאלה קצת אישית. את מספרת רק על ההצלחות שלך. האם גם היו לך כישלונות? כן, ברור. תן לי לנסות לחשוב. כישלון זה שזה פשוט לא עזר. אין בהומאופתיה כישלונות שהמצב החמיר. בגלל זה זה רפואה כל כך בטוחה, כי יש בה אפס רעילות. וכשיש כישלון זה אומר שזה לא עזר. זה כאילו נתחם לתחנה האחרונה. הכישלון הוא שזה לא הצלחתי לעזור, זה הכישלון. הוא לא שהבן אדם, מצב שלו מאוד החמיר. זאת האמת. כן. איפה לומדים את זה? אני למדתי בתל אביב, בבית ספר שנקרא ויטל. יש כמה בתי ספר בארץ. ועוד שאלה. כן. האם את עזרת גם, היו מקרים שעזרת לסרטן? לא. סרטן זה מצב שאפשר לעזור באופן שבו הבן אדם חווה את המצב, אבל תראי, אני שמעתי על מקרים שהצליחו לקבץ גידולים עם הומאופתיה. אני באופן אישי לא יצא לי לטפל, אבל ראיתי הרבה מצבים טרום סרטניים, ששם כן יצא לי לעזור, שהם מאוד קשורים לנפש. יש עוד מישהו שאני יכולה לברך את ניבל? יגידו שלא שומעים. אוקיי, יופי. רק מחיאות כפיים נגיע לה. תודה. תודה רבה. תודה רבה לניבל, ותודה רבה למעמד שהיא עשתה למעננו, באה מהוד השרון. אני בטוחה שאת גם הרבה יותר קרוב אלינו, משום מה. אני עוד יותר מעריכה את זה. זה לא כזה רציני, זה כל עניין של פרופורציה. באמת, אני שמחה שבאתם, מאוד נעים לקבל בן קיבוץ או בת קיבוץ, ונמשיך פה הלאה. תודה. שבוע הבא כמובן.